שלום כולם, כאן בועז פיילה, אני פה עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-25 בינואר 2016. בונים בניין ילדי, אז קודם כל אני מתנצל על רעשי הרקע. היום, יום שני, זה יום מינורי, יום קטן כזה. זה לא יום שלא יכולות להיות בו התפתחויות חיוביות או משהו, אבל זה יום שאנחנו צריכים ממש לקחת אותו בבייבי סטפס, ומאוד מאוד בשימת לב, ומאוד מאוד בהסתכלות למטה על הפרטים. הירח אמנם באריה, אבל הוא מהבוקר לאורך כל היום הוא ירח שחור, ועם זאת שהוא שחור הוא יוצר זוויות של 150 לצירים ואחר כך מולות לקרס, וזה עושה את זה יום שהוא טיפה יותר רגיש, אבל באמת היום אנחנו יכולים להתכנס פנימה ולדאוג לדברים שלנו ולתת לים להיות הים. יותר מזה, תזכרו שמרקורי שהיה בנסיגה בשלושת השבועות האחרונים, כרגע מגיע למצב שבו הוא כאילו עוצר לפני ההליכה שלו חזרה קדימה. הימים האלה של העצירה בסופה של הנסיגה של מרקורי הם ימים במיוחד מסובכים מבחינת תקשורת מילולית, מבחינת ניווט, מבחינת נסיעות. אז באמת צריך יותר לשים לב לפרטים כדי לוודא שהכל מובן, שהכל מסודר, שהכל יוצא בזמן, שלא פספסנו שום דבר. בסך הכל, אתם יודעים שאני אוהב ירח באריה, אפילו שהוא כבר שחור. אני מאחל לכם שזה יום כיפי, גם אם הוא לא מג'ורי, אלא מינורי. תודה שהקשבתם, אנחנו נתראה מחר.